שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי, לימודים אונליין עם מורים פרטיים אונליין שלנו. אנחנו בעצם בית ספר שמכשיר סטודנטים להיות מעצבים גרפיים, בונים איתם תיק עבודות מקצועי ומכנים אותם לשוק להיות מעצבים וגרפיקאים או פרילנסרים מהבית. אז מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן, איזשהו טיפ בפוטושופ שאני אדריך אתכם, דוגמה אחת של שיעור שאנחנו מעבירים, יש כאלה שיכולים ללמוד את זה גם מהטיפ הזה, לעשות את זה חינם, יש להם רקע בפוטושופ. אז קודם כל אני יכול את התמונה הזאת, הכנסתי אותה דרך פייל ואופן לקובץ שפתחתי קודם, או מהסרטון הזה מתאים למתחילים, מתקדמים, מי שיכול לעקוב אחרי זה יהיה בסדר. אז אני לוקח את השכבה הזאת ומשכפל אותה פה על עצמה. זאת בעצם השכבה שהשתכפלה לי, יש לי פה שתי שכבות אחת על השנייה. אני אבוא לפה, אני אסתיר אותה כרגע ויעבוד על העליונה, לזאת אני קורא לה המשוכפלת. כך יהיה לי יותר קל להבין על מי אני נמצא בזמן ובתהליך העבודה. סדר זה מאוד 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 חשוב בלימודים. אז אני רוצה עכשיו לבוא ולחתוך חלקים ממנה. אני יכול לבוא לפה לעשות ריבוע, אפשר גם לעשות עיגול, ואני פשוט אגיד לו רק דליט, עוד פעם דליט, עוד פעם דליט. דליט במקלדת אני עושה כרגע, עושה ריבוע סלקשן פה ודליט במקלדת שלי. לאחר מכן אני מחזיר את כל הבחירה שלי ואני פותח לי שכבה חדשה. לשכבה החדשה אני קורא לה בשם הצללה. כמובן אנחנו אמרנו סדר, זה מאוד חשוב. להצללה הזאת אני אלך ואתן לה פקודת פדר, היא בעצם עושה לי ריכוך לגבולות של הבחירה. אני לא יודע אם אני אהיה סגור על 30, בואו ננסה 45, תמיד אפשר לחזור אחורה בהיסטוריה, יש לכם חלון היסטוריה, זה החבר הכי הכי טוב של המעצב גרפי בפוטושופ, היסטוריה וחלון השכבות. אז קראתי הצללה, ופה אני מלא לו כאן בצבע שחור, edit ופיל או shift ו-F5, יש מיליון דרכים מצבו, אני הולך איתכם בשיטה הכי פשוטה, יש כאלה שגידו מה זה ממש למתקדמים או למתחילים, אז אני מנסה לתפוס פה את האמצע. יש אלף שיטות בפוטושופ לעשות את אותו הדבר, למלא צבע, אפשר עם הדלי, אפשר עם האדיט פיל, אפשר מיליון שיטות. אני הולך לאדיט ופיל כדי שתבינו מה איפה הפקודה הזאת באה, והוא צבע לי את זה. לאחר מכן אני אעשה לו כאן סלקט ודיסלקט. בעצם עד עכשיו עדיין לא רואים כלום. את לר 1 אני אעלה מעל ההצללה, זה בעצם מה שקיבלנו, אפשר להישאר עם הסטטוס הזה ככה וזה ממש יפה, או שאני פשוט יכול להעלות את התמונה מתחת המשוכפלת כדי להביא לה בעצם את הנפח הזה. ובעצם מה שאנחנו רואים כאן שכאילו התמונה היא ממש עם חיתוכים, ויצרנו כמו איזשהו אפקט של תלת מימד. אם אני רוצה להעצים את הצללה שלי, אני אקח את הצללה, את שכבת הצללה, ויזרוק אותה ליצירת שכבה חדשה. וזה בעצם הגדולה של מעצב גרפי. זה לא רק לדעת את התוכנה ולהגיד אוקיי, אני יודע, אלא איך אנחנו לוקחים את כל הידע שלנו והופכים אותו בעצם לעיצוב כדי לבנות קונספט או כדי לבנות עיצוב מרשים. המטרה בכלל בלימודים של מעצבים גרפיים זה לא רק לדעת תוכנות, אלא לקחת את כל הפקודות שאתם יודעים שלמדתם ולהפוך את זה לעיצוב, זה רק מעצבים מקצועיים ומורים ומרצים יכולים להביא לכם כדי שיהיה לכם תיק עבודות עשיר. אז בואו ננסה עוד קצת לשדרג את זה. אני יכול לבוא, לעשות לי כאן איזשהו קרופ על כל העבודה, יבוא ויצייר לי כאן איזושהי בחירה, ואני אגיד לה כאן Enter, הלך לי הפרסום של סולו עיצוב גרפי, אבל זה גם בסדר, ואני פותח שכבה מעל הכל, על הכל שלי מעל הכל, עושה לי איזושהי בחירה לכל הגרפיקה ואני אתן לה סטרוק בומבסטי אבל בצבע לבן, אפשר גם שחור, ובואו נעשה שחור קודם, אני אתן לו פה איזה 100, וזה בעצם מה שקיבלתי. שנייה הוא חושב, קיבל את המסגרת הזאת, כמובן שאני צריך לסדר את זה שיותר יפה, או שאני פשוט בא ועושה לו סטרוק לבן שזה גם יפה, אדיט וסטרוק, אני אומר לו כאן וייט למעלה בצבע, ואני נותן לו כאן את הצביעה שלו, המחשב חושב, נותן לו את הזמן שלו, או שלגמרי ממש מה שאני רוצה להיות טיפה יותר יצירתי, אני אבוא ויתן לי כאן איזשהו פדר מאוד, איזשהו צבע מאוד גדול, בוא נבחר פה את הכל, אני אעשה לו כאן קוטרול A שזה Select All, אני אתן לו כאן צבע לבן, White, נגיד לו OK,
יגיד לו כאן Select ו-Deselect, יבוא לכאן, לריבוע, אולי עיגול שלי, אנחנו נעשה ריבוע, נעשה משהו כזה יותר קטן, ניתן לו גם במכה שאם אני אפשר להגיע לפדר, ניתן לו פה פדר בומבסטי של 185 אולי, ופשוט תחתכו. עם דליט, אפשר אפילו עוד דליט קטן, וזה בעצם מה שקיבלנו. אפשר להוסיף כאן איזשהו איתור למטה, איזשהו טקסט, מברשת ועוד מיליון דוגמאות. אני מקווה שנהנתם בסרטון שלי של סולו לימודי גרפיקה אונליין, אני חוזר בהיסטוריה עכשיו. חפשו אותנו בגוגל, סולו עיצוב גרפי, או אם נתקלתם בסרטון שלנו ביוטיוב ובכל מקום אחר, בדרך כלל יש קישור מתחת לסרטון ישירות לאתר, יש לכם בעמוד פוטושופ המון סרטונים ודוגמאות, עמוד עיצוב גרפי ולימודי גרפיקה. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, היה לי כיף, ואם נהנתם, שתפו את זה בפייסבוק או ייצרו קשר עם אחד מיועצי הלימודים שלנו ואחד המורים שלנו ייצור איתכם קשר ויסביר לכם איך אפשר ללמוד מהבית, איך המורים מתחברים אליכם למחשבים, איך אתם בעצם יכולים ליצור לכם קריירה לעבודה מהבית או כל דבר אחר. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה, להתראות בבית. שלום, כאן חנוך מסולו, הכנת אלבומים דיגיטליים בקלות. אני בעצם רוצה להראות לכם היום איך אנחנו נעשה לנו אלבום דיגיטלי, וזה בעצם מסביר לכם כמה פרטים על הבנייה של אלבום דיגיטלי. הסרטון הזה הוא פחות סרטון לימוד, הוא יותר סרטון הסבר מה פוטושופ בעצם יכולה לעשות. אז יש לי פה, פתוחה לי התוכנה של הפוטושופ, יש לי פה כמה תמונות שאני הבאתי, רק שאנחנו נוכל לראות מה אפשר לעשות איתם ולראות לכם את היכולות של תוכנת הפוטושופ. אז בואו ניקח לי פה את כל הבמה שיש לי כאן ולהסביר לכם את זה קצת יותר בצורה מפורטת. אני אקח לי כאן את התמונה הזאת ואני אזרוק אותה נגיד לכאן. בואו נחווה את האזורים האלה, נגדיל אותה קצת. ממש בקלות. קודם כל אני יכול לקחת אזור בכלל מהתמונה ולהגדיל אותו ולהפוך אותו לרקע. איך אני יכול לעשות את זה? אני אבחר את האזור הקטן שכזה פה, אני אתן פקודת inverse, ואני אמחק את מה שאני לא צריך, אני אקח את כל האזור הזה, אני אגדיל לי אותו בכלל על הפוטושופ שלי, אני אדע כמובן שהוא יהיה למעלה, אז כבר התחלתי באיזושהי בנייה של רקע, בלי שום סיבה, אני אשכפל לי אותו, אני גם אסובב לי אותו קצת עם קוטרול מינוס ואני אוכל לראות את זה בצורה יותר יפה ורחבה. כבר תבינו מה אני הולך לעשות. את כל האזור הזה אני בעצם לוקח והופך לי אותו אולי לסקרים, איזשהו רקע פשוט וחמוד. אז כבר בניתי לי איזשהו רקע, מה שנשאר לי זה להביא לפה כמה תמונות. עוד פעם אני אכנס לכאן את התמונה הזאת ואני אכנס לי גם את התמונה הזאת. אז בואו נגיד שיש לנו שתי תמונות בדף שלנו, נגדיל אותם כמובן, ניקח גם את זה ונגדיל. אז אם אנחנו רוצים לעשות לנו באלבום איזשהו משהו יפה, לדוגמה מסגרת או ריכוחים, אני אראה לכם את זה כבר מטעם, רק אני אשכפל את הדברים האלה, שיהיה לי פה אפשרות להדגים עוד ועוד. אז זאת היא התמונה שלי, אני לוקח אותה ונותן לה סטרוק לבן, נותן לה אדיט סטרוק, בעצם סטרוק זה המסגרת כאן בתוכנה, ניתן לה כאן לבן, ובעצם זה מה שקיבלתי. אם אני רוצה שזה יהיה פחות עבה, אני אלך לאדיט, סטרוק, וניתן עוד איזשהו משהו כמו 35 יותר עדין. כמובן שאני יכול להעצים את כל הדבר הזה באיזושהי הצללה, אני אבחר את הבחירה הזאת, נפתח לי איזושהי שכבה חדשה, אני אתן לו כאן איזשהו פקודת ריכוך, אולי 35, ניתן לו כאן איזשהו צבע, ואת כל זה אני בעצם אשלח מאחור, מה שיהיה לי מתחת. אז אנחנו יכולים לראות כאן את העילה שיצרתי לתמונה הזאת. בואו ניקח את התמונה הזאת, אם אני רוצה להפוך אותה למרוכחת או יותר נחמדה ויותר יעילה כדי להעצים את האלבום שלי, שוב פעם אני יכול לבוא לפה לבחור איזשהו אזור מסוים, קטן, ניתן לו גם כן פקודת ריכוך אולי אפילו של 65 ואני אחתוך אותה מאחורה. כמובן שאני אעשה לו פה אפילו עוד איזשהו דיליט, וקיבלתי את האזור הזה. כמובן להזכיר לכם שאת הרקע אני בכלל בניתי מהשיער שלה, כדי לבנות לי את האלבום. אני יכול לבוא לכאן, ולתת לו גם כן איזשהו סטרוק שחור, לבן, בואו נראה מה אנחנו נקבל. אנחנו הולכים לתת לו את האזור הזה,
וקיבלנו את הסטרוק הלבן, שחור סליחה, או שאני פשוט יכול לשים אותה כאן למעלה ולשלב אותה עם תמונה אחרת, אם אני רוצה, בצורה יפה וחמודה. זה בעצם האפשרות הזאת. אם אנחנו רוצים לעשות נגיד שילוב בין תמונות, אני יכול לקחת את התמונה הזאת, פשוט להגדיל אותה קצת, שתהיה גדולה בכל אורך החפיפה שלי, ואני יכול לבוא לאזור הזה הספציפי בתמונה, לבחור אותו, לדאוג שמבחור על השכבה הנכונה, לשים לי אותו כאן, גם כן לתת לו פקודת ריכוך, ודליט, אני בעצם שילבתי בין שניהם, אני יכול אפילו לעשות את השילוב הזה יותר נחמד ויותר מתוק. עכשיו, אם במידה, זה שתי תמונות שונות, כמובן זה יכול להיות ים, עם בריכה, ים, עם אדמה או כל דבר אחר, אני יכול לתת לכל הגרפיקה הזאת בכלל איזשהו סטרוק, אני אנעל את הדברים פה שלא יזוזו לי, נבחר את כל אלה, שים אותם כאן למעלה, נבחר לי שכבה למעלה, יבוא לפה, נבחר את כל האזור הזה, נתן פקודת סטרוק שחור, ובעצם עשיתי לי כאן איזושהי מסגרת. כמובן אלה דברים שהם מאוד מאוד פשוטים לבנייה של אלבום דיגיטלי, את הדברים האלה אי אפשר לעשות בתוכנות אחרות, אך ורק בפוטושופ. בפוטושופ בעצם אתם בונים אלבומים עם עיצוב אישי, עם הטאצ' האישי שלכם, לא כמו תוכנות אחרות, שזה כבר הכל בא עם מבנה מורכב. בואו ניקח את האזור הקטנצ'יק הזה, ונעשה ממנו משהו מאוד חמוד. אני אבחר פה את הדבר הקטנצ'יק הזה, נגיד לו כאן איזשהו Define Pattern, כדי שידגום לי אותו. לאחר מכן אני לוקח ואני בא ומכסה את כל האזור הזה עם איזשהו פאטרן נחמד ויפה ומשתלב. שוב פעם, זה רק טריק קטן שאני רוצה להראות לכם. פיל מה אפשר בעצם אפשר לעשות עם תוכנת הפוטושופ. יש עוד מיליון סרטונים שלי שבעצם יכולים לתת לכם איזושהי במה. לוקח את כל האזור הזה ואני יכול לשלב אותו. סתם דוגמא, מולטיפליי, אני יכול לשלב אותו עם אוברליי. בעצם קיבלנו את האזור הזה, ואם אני רוצה בעצם שהאזור לא יישאר ככה, אתם יכולים לראות כאן את הנקודות שיצרתי, אם אני רוצה שהאזור הזה לא יישאר ככה, אני יכול לבוא ולחתוך אותו איך שאני בעצם רוצה. בשלב הזה אני אבוא לפה, אבחר אותו, אני אתן לו כאן איזשהו פדר אפילו 150, ויעשה לו חיתוך. אם דוגמה אנחנו רוצים לעשות, אתם יכולים לראות כאן את השילוב, איך את החיתוך בעצם נעשה. אם אני רוצה להכניס את שניהם פה לתוך איזושהי מערבולת של שחור, שוב פעם אני אפתח לי שכבה חדשה. הדברים באמת מאוד קלים בתוכנה הזאת. ניתן לו כאן איזשהו פיל שחור, פעם לא פאטרן שיצרתי. אני אבוא לכאן, אני אעשה איזשהו עיגול גדול, עיגול חנוך, אעשה איזשהו עיגול גדול, ניתן לו כאן איזשהו פדר. בואו ניתן אולי משהו טיפה יותר, פחות מ-150, ניתן אולי איזה 100. פדר בעצם מביא לכם את כל האפשרות של השליטה, של איך הדברים בעצם משתלבים. אם אני רוצה לשדרג את זה, אני יכול לבוא לפה, לתת לו כאן איזשהו סטרוק לבן. אני אישית אוהב אלבומים דיגיטליים שמוצבים בקטע של עיצוב בסיסי, לא להעמיס. זאת עיצובים אלבומים של דיגיטליים, וגם צלמים אוהבים את זה. נתנו כאן איזשהו סטרוק, נתנו כאן לבן, נגיד לו כאן אוקיי ואוקיי, ובעצם הבאתי לו את הטאץ' הזה. זאת היא דוגמה אחת של מאות דוגמאות שאפשר לעשות באלבומים דיגיטליים, מאות טריקים, מאות דברים. אפשר לקחת את החלק הקטן שכזה ולהפוך אותו לאיזשהו מרקם בכל הגרפיקה. אפשר לקחת את האזור הזה ולהפוך למרקם. אם אני רוצה דברים פחות כהים כמו שיצרתי, יכול לבוא לאזור הזה, גם כן לבחור אותו, לצלם אותו, לעשות מה שבעצם אני רוצה. ניקח אותו, נגדיל אותו, נפתח לי בשכבה כבר חדשה, נעשה קוטרול מינוס, ניקח את כל האזור הזה ואני אגדיל לי אותו. אתם יכולים לראות שבעצם הוא לא עשה לי שום דבר, למה? כי לא הייתי על השכבה הנכונה. בואו נחפש את השכבה הזאת. הנה אותי השכבה. נבוא לאזור הזה, אבל אני אבחר אותו, ניתן לו כאן פקודת קופי, ניתן לו כאן פקודת קוטרול T, ובעצם זה מה שאני רציתי לעשות, וכל זה בכלל מהאור שלה, דגמנו את כל האזור הזה,
ונעצרנו לנו אישור רקע בשנייה, אפשר לבוא אליו, לתת לו איזשהו אפקט של פילטר, ככה כדי להעצים את כל הגרפיקה. בדרך כלל הפקודה של הפילטרים לוקחת לנו זמן, אבל מה שאנחנו בעצם רוצים לעשות זה להראות לכם בסרטון הזה, שאתם יכולים משום דבר, מכלום, לבנות לכם איזשהו רקעים, דברים, עיצובים אישיים, והכל ממש ממש בקלות. אין ספק שהדברים יכולים להיות הרבה יותר מורכבים, הסרטון הזה הוא ממש סרטון הדגמה בסיסי, הנה יצר לנו רקע, וכל זה היה להזכיר לכם מהחלק הפנים שלה פה. אני יכול לקחת את כל זה, אני יכול לבוא ולשלב אותו, יש לי פה משהו קטן שמפריע, אני יכול לקחת ולשלב אותו בכלל בכל הגרפיקה שלי אם אני רוצה, ובניתי לי את הדבר הזה. אפשר גם משהו קטן ככה לקראת סיום, בואו נהפוך אותו למשהו נגיד מולטיפליי, שבעצם ייתן לכם את ההגדרה הזאת של ערבוב שכבות, אפשר לראות מה שהוא עשה לי. עכשיו אני רוצה להראות לכם בסרטון שלי, בשביל זה אנחנו צריכים לשכבה לבנה, מעל הכל, ניתן כאן Edit Fill White, להראות לכם איך אנחנו הופכים תמונה בכלל לשחור לבן בשתי דקות, איך אני בעצם יכול להפוך אותה לספיה, עם גוונים ישנים, חמודים. בואו ניקח את כל התמונה הזאת, נבוא לפה, ניתן לפקודת שחור לבן, שזה נגיד סאצ'ואט, שיוריד לי את כל הגוונים. יש לכם פקודה פה של פוטו פילטר, שהיא בעצם מערבבת לכם את התמונה שיצרתם עם כל מיני צבעים שאתם בעצם בוחרים. יכול לבוא לפה ולבחור לי גם איזה גוון שאני רוצה כדי להביא לה, גוון של חום, שחור, לבן, עתיק. כמובן שאפשר לשדרג את זה בסטרוק ובעוד מיליון גוונים. עוד משהו שרציתי להראות לכם קצת לקראת סיום, אני לוקח את התמונה הזאת, איפה היא, שימו אותה כאן, ואני רוצה רק אזור מסוים להפוך לשחור לבן ולא את כל התמונה. שוב פעם, אנחנו ראינו בסרטון הקודם שאנחנו יכולים בעצם לבחור אזורים. אני אבוא לאזור הספציפי, מה שאני רוצה שישאר צבעוני, ניתן לו איזשהו עומק, וניתן לו כאן איזושהי פקודת אינברס, ופה בעצם אני אתן לו פקודת טיסת שאת הוא סתם שחור לבן שאני רק רוצה. אנחנו יכולים לראות שהאזור בעצם, חלק מהאזור נשאר צבעוני, וחלק מהאזור נשאר שחור לבן. מה שבעצם רציתי להראות לכם בסרטון הזה, זה איך אנחנו יכולים לעשות בקלות גרפיקה פשוטה, בלי יותר מדי בעיות, וכמובן, הכל בעיצוב שלכם. אז אם אתם אוהבים את עולם העיצוב, אלבומים דיגיטליים, שאפשר באמת להתפרמנס ממנו בכבוד, מהבית וכתו חביב, אתם מוזמנים ללמוד אצלנו בצורה פרטית, אחד על אחד, וכל זה מהבית, עם מורה פרטי שמחובר אליכם למחשב, ומסביר לכם את כל הטריקים, כל הטיפים, וכמובן יש המון שיעורי בית, תרגילים, מטלות, אבל זה מטלות שאנחנו אוהבים. אז אם אתם אוהבים את זה, אל תוותרו על החלום. שיהיה לכם המון בהצלחה, אתם מוזמנים לצפות בהמון סרטונים שלי. שבוע טוב, להתראות, ביי ביי.